שלום. ברוכים הבאים בשם השם. פשוט הרב אייל, פשוט הרבנים. יש לי בראש איזו מחשבה, אני מפחד לומר אותה. תגיד. תגיד. זה המקום. אני חושב שאם השנה אפשר לנסוע לאומן, צריכים להביא את רב נחמן לפה. זהו. לא פיזית את הגבול, זה גם אפשר אם מישהו רוצה. את הרוח. ואני מפורש אומר לא אומן את רב נחמן בעצמו, כיוון שהיה לרבי נחמן את הכוח להסתכל לנשמה של עם ישראל. לנשמה לגמרי. להסתכל על המהות. מתוך זה הייתה לו כל האהבה הגדולה והעין הטובה המיוחדת שהייתה לו על כל יהודי ועל התופעות של עם ישראל, ההסתכלות המיוחדת שהייתה לו, שהיא זאת שמושכת אליו אנשים. כי כל אדם רוצה שיסתכלו עליו דרך הנשמה ולא דרך העגילים שלו. מי לא רוצה שיסתכלו עליו דרך הנשמה הטהורה, הכי טוב. אז אנחנו צריכים לאמץ לעצמנו, כל אחד שיהיה פה רבי נחמן. מצד זה הכוונה, מצד זה להסתכל מי הנשמה לנשמה, מי האלוקי שבכלל האלוקי שבו, מי הטהור שבכלל הטהור שבו, מי הקודש שבכלל הקודש שבו, מי האור שבכלל האור שבו. וכשאתה מסתכל מהאור אל האור, אז הכל נראה אחרת. וכאן זה גם מתקשר לבן איש חי. יש מאמר של בן איש חי שהוא כותב. מדהים, מדהים. אני קראתי אותו, הייתי עושה יום טוב אותו יום. מה שהוא כותב. דבר מבהיל, מבהיל, מדהים, מבהיל, מקסים. אמיתי, פנימי כל כך. הוא אומר, כל מי שחי בדור של גאולה חייב ללמוד את העקרון הזה שאני אומר לכם אותו עכשיו. שמי שאחר כך מסתכל, הוא כתוב בספרים, כתוב בזוהר, כתוב בהרבה מקומות, אבל הוא כותב שהוא הכרחי. מה זה? הוא אומר, יש כתוב, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. הוא אומר, יש שני סוגי עיניים. שני מבטים. שני מבטים על כל יהודי ועל כלל ישראל. הוא אומר, יש בדרך כלל שאל אנשים, באוילם, האם העולם הולך וטוב או הולך ורע? אבל זה גמרא מפורשת. ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. ופנים כבני אדם, אנחנו כחמורים. ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. יעני, לא ירידת הדורות, הידרדרות. מדרון חלק, חלקלק. עוד מעט ההתרסקות אל הקרקעית. כל אחד שישים שכפץ ו... או מצד שני, יש פסוק אומר, אל תאמר ימים שהיו טובים מאלה, כי לא מחוכמה שאלת זאת. אל תגיד פעם, פעם, באומן פעם, כשרב נחמן היה, הייתה קדושה היום בדור העלוב הזה, בדור המקולקל הזה, בדור המושחת הזה, אם הייתם יודעים מה קורה, תלה שאנחנו חיים בכלל. אל תאמר, כי מי שאומר את זה הוא לא חכם. אז תחליט. תחליט. ובכלל שאנחנו יודעים שישנה הבטחה, כתובה בתורה, אומרים אותה בתפילה. והרשעה כולה כאשם תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. ויש פסוק, ואת רוח אטומה אוויר מן הארץ. העולם הולך, ומיום ליום נטהר יותר ויותר. נו, אז מה המציאות? שאין יום יותר שמקולל מחברו, או שאין יום יותר טוב מחברו? שאלה. אפשר להוסיף, שאלתי עוד הרבה מקורות, והרבה שאלות, והרבה זה, וקושיה. מרפסניגרי, מה נעשה? טוב,
אם אדם יש לו מבט מצומצם, אז הוא אומר, יש שתי דעות. מחלוקת. סתירה. אבל מי שיש לו מבט כמו רבי נשחי, כמו רבי נחמן, כמו צדיקי עליון, כמו בעל התניא, אז הוא אומר, זה שני הדברים האלה ביחד. יש פנימיות וחיצוניות. תהליך פנימי, כל אחד יכול לראות, ומי שלא יכול לראות, שנגב את המשקפיים. העולם הולך ונתקן. פשוט הולך, זה רואים את זה בעיניים פקוחות, אפשר לראות את זה, זה פשוט צועק. איך העולם הולך ונתקן. כדי לראות את זה, צריך מאוד פשוט. תיקח 100 שנה, תראה מה לפני 100 שנה, תראה מה קורה עכשיו, בכל תחום שאתה רוצה. על עם ישראל, פשיטה זה פשיטה. אתה יכול לראות את התהליך הזה. יכול לראות איזה תיקון גדול עבר על עם ישראל במאה השנים האחרונות. אבל גם איזה תיקון עבר על העולם במאה השנים האחרונות. על כל נקודה, על הגלובוס. ארצות הברית עברה תיקון. אירופה, איזה תיקון היא עברה במאה השנים האחרונות. אירופה שהייתה נאצית, לא רק גרמניה, שיתפה פעולה עם חיה הנאצית. היא עד היום לא מתאוששת מעצמה ממה שהיא עשתה. יש כאלה שעדיין שם, אבל רובה דרובה, בושים ונחלמים בחייתיות הזאת שהתגלתה בהם, ברשעות ובאכזריות, הם רוצים להסיר את זה מתוכם. זה תהליך, תהליך. זה לא רק זה, זה בכל מקום, בכל שעה ובכל מקום. רוסיה לפני 100 שנה. רוסיה לפני 100 שנה הייתה ממלכת הכפירה. ממלכת הרשע, ממלכת האכזריות, ממלכת הניצול. יהודים לא יכולים לשמור שבת, לנח תפילין, לאכול כשר, ללמוד תורה, חס שלום. 100 שנה, זה לא הרבה זמן, לא הרבה, 30 שנה. איפה שתרצו. אמריקה. אנטישמיות הייתה באמריקה. לפני 100 שנה. היו אוניברסיטאות שיהודים לא יכולים להיכנס לשם. לא ליהודים ולכלבים. אמריקה? אמריקה. העולם הולך ונתקן. מיום ליום, מרגע לרגע. בשרו מיום ליום ישועתו. כל יום עוד צעד. זה צד אחד. ויש צד שני, שאתה אומר, רגע, תשמע, חציפות, הפועה שם, חוץ פייסגה. אין כבר זה, אין כבר סמכויות, בן קם באביב, בת קם מאיבה, קלה בחמותה. אנשים מחציפים. כולנו מכירים את הרב קוק במאמר הדור, שאומר, אל תתבלבל. זה תהליך. זה תהליך שהוא חיובי. זה כמו הבן שלך, שמגיע לגיל 3, ומי שאין לו בן, אנחנו מכינים אותו מראש. אתה מגדל את הילד, כי אתה, שהוא בן שנה, הכל אתה יודע. איזה כפתור אתה לוחץ, פה חלב, פה מים, פה להחליף, הכל בסדר. גיל שנתיים, הכל מצוין. גיל 3, כל מה שתגיד לו, יגיד לך, לא. יאי בני ירוחי, מה קרה לך? התקלקלת? מה זה הלא הזה? מה זה לא? עד עכשיו היית בסדר. כך הוא לפסיכולוג דחוף. אבל הורים מנוסים יודעים שזה התהליך. התהליך, תהליך הצמיחה שלו. תהליך הצמיחה שלו. יש נער, פתאום, מה זה? בערך כמה אלפי פעמים הורים שאלו אותי, מה קרה לבן שלי? פתאום הגיע לגיל 17, איזה ילד טוב היה, פתאום, מה קרה? התחיל לדבר שערות, לשים לי עגילים, ללכת יחף, כל מיני שטויות כאלה.
התקלקל. התקלקל הבן שלי. אמרתי, אה, גם הבן שלך? מעניין. גם אתמול שמעתי את זה למישהו. וגם שלשום, וזה... זה תהליך הגדילה שיש בו התנערות. לא רק בפרט, אלא גם בכלל העולם. זה מה שקרה לעם ישראל ויציאת מצרים. גדלו, קיבלו תורה, התיישר אגב, עלו בשתי קומות, עגל. צמחתי, גדלתי, אתה תגיד לי מה לעשות? אני כבר קיבלתי מוכין, אני יודע מה לעשות, עגל. וכסף הרביתי להם, וזהב עשו לבעל. אלוקים חיזק אותם, תן להם עוצמה, תן להם כוחות. הקימו מדינה, גזרו פאות, הקימו מדינה. אנחנו נקים מדינה, לפי הבנתנו. אתה מסתכל בחוץ, אתה נבהל, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה קרה פה? בלגן. אבל אתה לומד את הגמרא, שהיא בנויה לפסוקים. אתה מסתכל, זה תהליך הצמיחה. ואתה כאבא, אל תתייאש מהבן שלך, שפתאום מתחיל להתמרד. כי זה תהליך הצמיחה שלו. בסוף השערות יהפכו להיות גוזמבות. אבל זה צמח מתוכו. לא, לא חייב גוזמבות, אפשר גם לי, כן? אם אתה, כאילו... בתהליך החיצוני העולם נתקן, אבל הוא נראה כאילו הוא יורד. בתהליך הפנימי העולם צומח, וזה אומר לכל המחזור החדש, נכנס עכשיו לישיבה, דעו לכם, לא היו טובים כמוכם בעולם מעולם. וכל אחד אומר בליבו, הרב לא מתכוון אליי, אם הרב היה מכיר אותי, אולי אומר את המשפט הזה, אני לא. הוא. אתה. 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 אתה הנשמה שבאה לעכשיו, ואתה מקבל מתנה חדשה, נשמה חדשה, כוחות חדשים, עוצמות חדשים, תובנות חדשות, שצומחות מתוך התובנות הישנות, שמתפתחות מתוכן, שמחוברות עליהן, שירנוקות מהן. והתחדשות. הבוקר בא אליי איזה מישהו אחרי התפילה, אמר לי, הרב, יש לך את דבר תורה התחדשות? אמרתי, יש לי דבר תורה התחדשות. הייתי פעם, קראתי באיזה מקום, שבכל דקה, מתחדשות בגוף שלנו 300 מיליון תאים. אבל לא הייתי בטוח שזה נכון, אמרתי, זה מספר מוגזם. הלכתי לבדוק לפני שאמרתי, כן, זה כתוב בספרים הזה. 300 מיליון תאים בדקה. ואילולא היו מתחדשים, הלך עלינו. אילולא המחדש בטובו בכל יום, גם אותנו. וכשאדם מפסיק להתחדש, הלך עליו. אז זה לא רק התחדשות בגוף. פתח אליהו מפורש. אומר פתח אליהו, אתה מסתכל על המציאות החומרית, אתה מבין את המציאות הרוחנית. אתה מתחדש. התורה מתחדשת. רש"י מתחדש בפיך. הגמרא מתחדשת בפיך. תלמד את התורה, פתאום תרגיש. כל התלומי תורה לשמה, זוכה לדברים הרבה, ונהיה כמען המתגבר וכן הר שלא פוסק. אומר רבי חיים ויטל בהקדמה לעץ חיים, אם לא הגעת לזה, אתה רוצה להתאמץ, אתה חייב להגיע לזה, זה העניין, תורה זה התחדשות. תורה זה מעל המתגבר בני אר שלא פוסק. אומרים לו לבן ישחי, יום הילולה שלו.
לא זוכר את המספרים המדויקים, אבל את הרעיון אני זוכר. אמרו לו פעם אחת, היה איזה יום אחד ככה, היה שמח. אמר להם, תגידו, זה פסוק, נגיד עליו פירוש. 120. אז אמרו לו, פסוק, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אמר כמה? 120 פירושים. על הפסוק. האמת היא, כל פסוק שאתה אומר לו, היה אומר לך 120 פירושים. האמת, אם היית לא עוצר אותו, היה אומר לך 150 או 250. זה מעין המתגבר, ונראה שהוא פוסק, כך כתוב על האריזל. שכשיהיו שואלים אותו שאלה, המעיין היה מתגבר. הוא אומר, אני לא יודע איך לעצור בכלל את השטף של השפע שמגיע. כל אחד צריך להיות ככה. ואבוי למי שאומר פה לא אני. רואים את האצבע? דיר בלק. מה, אתה לא מאמין שיש לך נשמה תורה? שהיא חלק אלוה ממעל? חלק אלוקים אתה. אל תבזה אותו. חלק אלוקים. חלק מאלוקים בתוכך. מה, חלק אלוקים לא יכול להיות מעל מדבר לאן שלא פוסק? ודאי שיכול. הוא כל כך נערה מדבר לאן שלא פוסק, שגם הגוף שלך מתחדש. 300 מיליון תאים בדקה. וגם הנפש. וגם עם ישראל. נתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתם בקרבכם, והסירותי את לב האבן לבשרכם, נתתי לכם לב בשר. אתם יודעים מה הבדל בין אבן לבשר? חוץ מהקשיחות והעצבנות וזה. שבשר הוא מתחדש, ואבן נראית כאילו לא מתחדשת. זה לא נכון, היא מתחדשת. אפילו אבנים מתחדשות. ערים מפורש. אתם גרים בצפת, אתם חיים להיות בקיאים בערי. הרי מפורש כותב, הרים מתחדשים. הכל מתחדש. שמיים חדשים, ארץ חדשה. הכל מתחדש. אלא מה? שבאבן צריך הרבה זמן לראות את תהליך ההתחדשות שלה. בלב בשר אתה יכול להרגיש את ההתחדשות כל הזמן. כל הזמן הוא פועם. אז אני רוצה לומר, לחזור ולומר לכל אחד מהתלמידים החדשים שמגיע לישיבה. מי שבישיבה פה, מי ששומע אותנו במקומות אחרים, מי שהוא סייר בן 12 ומי שהוא בן 82, זה בכלל לא משנה. אני מכיר אנשים מאוד מבוגרים שקיימו את הציווי של רב נחמן, אל תהיה זקן. זכיתי לגדול בבית כזה של הורים שהם תמיד צעירים. תמיד, בכלל בשני זה אגיד. תמיד, תמיד הם מלאי החיות, תמיד מלאי שמחה, מלאי התחדשות, מלאי... זה בידיים, הכל זה מוכין. הכל זה בידיים שלנו, הכל זה ביכולות שלנו. וברור שהקדוש ברוך הוא עכשיו מחדש בטובו. כל הקורונה הזאת היא... טורפים פה את הקלפים, מסדרים אותם חדש. יש את הראש שמבלבלים את הכתפים, זה לא כי הם מבלבלים אותם. כי הם אומרים, הסדר הישן היה טוב, אל תירא באמיר ארץ, אל תפחד שהם מבלבלים את הכתפים. הייתי פעם איזה דימוי יפה, הרב צביטה הוא אומר אותו. הוא אומר, למה הדבר דומה? לפרפר. איך נוצר פרפר? אם הפרפרה מטילה ביצה. מהביצה יוצא זחל כזה קטן, אפילו בקושי תוכל לראות אותו. אבל ההוא מה יש לו תאבון חבל על הזמן? הוא רק כל היום אוכל חומריות. כל היום אוכל ואוכל. לא מפסיק לאכול וגומר את כל העלים שבסביבה, עד שזהו, נגמר לו כבר, התאבון לאכול, ואז הוא מתגלם בתוך... פקעת, ושם, לא עלינו, מתפורר, הלך עליו. מי שיראה חצי עבודה מה יגיד? גוואלד, גוואלד, החיים הלכו. מי שיש לו סבלנות, רואה איך
החלק המפורק הזה הולך ומתגבש מחדש, הרבה יותר יפה, הרבה יותר, הרבה יותר יכולות, יכול לפרוח, יכול לעוף, צבע מקסים. יכול גם להקים דור חדש, להטיל ביצים, משהו הרבה יותר טוב. אז מי שמסתכל עליי בחוץ, אומר מה פה, הפסדנו. מי שמסתכל בתהליך כולו יודע שזה חלק מתהליך של בנייה. אז כן, ביציאת מצרים, היו הרבה רגעים שבהם היה צריך את האמונה של משה, שאומר לא, לא מתפרקים, זה לא התפרקות. עוד אוויר קצת, יצא פרפר יפה. יצא עם. כל התורה כולה מדברת על זה. שיש מעברים ויש ברית אבות, ברית אבות, שגם אחרי העגל וגם אחרי אתם מרגלים, עם ישראל יצמח, צומח, יצמח, עוד יותר יצמח. תהיה מלכות בן דוד, מלכות שלמה, תהיה גאולה, יבוא משיח. כל הדורות ידענו את זה. שגם אושוויץ זה לא סוף הדרך. וגם ההתבוללות וגירוש ספרד זה לא סוף הדרך. ובסוף צומח משהו חי וצריך להיות כולם כמו משה, להאמין. זה קיים, זה יצמח, זה צומח, זה בתוכנו. זה לא חיצוני לנו, זה אנחנו. ואבוי למי שלא מאמין בזה. זה רבי עקיבא והשועלים. זה כל גדולי ישראל שהאמינו בעם ישראל. וזה לא מילים על ההוא. זה עליך. עליך, אחי. נשמה כמוך לא הייתה בעולם. אלוקים ברא אותך, אוהב אותך, מאמין בך. רוצה את התורה שלך, את החידוש שלך. את העשייה שלך, את האור שלך. אני גדלתי בבית של הרב אליהו. הרבה פינוקים קיבלתי שם. חבל על הזמן. כדאי לכם. אני אומר לכם, כדאי לכם. למי שלא זכה, אני אעביר לו את הפינוקים. לא נעים לומר, עשינו הרבה שטויות בחיים. כן, גם אני. במיוחד בגיל של 17-16. ואני מתפלא איך היה לאבא שלי סבלנות להכיל אותי עם השטויות שלי. אבל יום אחד זה צמח. וזה היה בית שכולו מלא אמון. כולו מלא נתינת כוחות. כולו מלא חיזוק. לא רק לנו. לכל מי שהיה בא במגע עם הבית הזה. כל מי שהיה מגיע לרב, הרב היה מחזק אותו, ונותן לו כוח, נותן לו אומץ, נותן לו חיות, נותן לו. סיפור קטן. שבוע שעבר היה פה שר הדתות החדש, אביטן. אז הוא סיפר, הוא אומר שהוא גדל בדרום באיזה מקום, בחור מוכשר, אם היום הוא שר הדתות, כנראה שתמיד היה מוכשר. אומר, בגיל 18, התחלתי ללמד תורה במקום שבו הייתי, ביישוב שבו זה. אמרו לי, אתה הרב שלנו. הייתי בן 18, אמרו לי, אתה הרב. 18, 19, 20, עוד לא התחתנתי. והוא אומר, למנה אותך רב. הרב צריך להיבחן. הלכתי להיבחן. ידעתי. אמרו לי, אבל אתה עוד לא נשוי. מה נעשה? הוא אומר, לקחו אותי לרב אליהו. הרב אליהו אמר, בדק, ראה שאני יודע, בחור בן 20. הוא אומר, יש לי פטנט. אני אחתום לך לתעודה, לא אתן לך אותה. ביום שתתחתן, תקבל אותה. אם התעודה הזאת, נצלם אותה, נשלח אותה למשרד הדתות, ייתנו לך משכורת, תוכל להתפרנס, ולהמשיך בכוחך.
כך אמרתי, בן 20, רב. והייתי נותן שיעורים, ואחר כך נהייתי הרב האזורי, ואחר כך, אני הכרתי אותו יותר בגיל יותר מבוגר, שהוא היה מאוד פעיל ומאוד ככה מגדיל תורה, ומסתובב, ורץ ממקום למקום, ונותן שיעורים וזה. אבל ביום החתונה, קיבלתי הרבה מתנות, ובדואר קיבלתי מכתב מהרב אליהו, למרות תעודה בפנים. אמר, הוא האמין בי. נתן לי כוח. הוא אומר, פעם הוא בא לבקר אצלנו במושב, שאלו אותו שאלה. חושב, אומר, אני לא יכול לענות, יש פה רב. מצביע עליי. אני בן 22. הרב אליהו לא רוצה לענות, יש פה מרד אתרה. הוא אומר, תשאלו אותו, הוא הרב שלכם. אני לא עונה, תענה. תענה. הרב אומר לי, עניתי. הוא אומר, הוא עונה לכם נכון. הוא אומר, מה הרב עשה? נתן לי אומץ, נתן להם כוח. הוא אומר, כך הוא גידל אותי. האמין בי. נתן לי כוח, דרבן אותי, הריץ אותי קדימה. אז הרב אליהו נפטר, והשאיר לי צוואה לא כתובה, לעשות לכם אותו דבר. הרב אייל הוא שתול שלנו פה. הוא שתול של הרב אליהו. והוא רוצה לתת לכם אומץ, כוח, אמון בנשמה הטהורה. יש שיר מיוחד. שימו לב על הנשמה. לשם, שבו והחלמה. כתב אותו מישהו, מופיע בסידורים. שימו לב. אני רואה שעוד לא שכנעתי אתכם מספיק. שכנעתי אתכם? עוד קצת שכנעתי אתכם. אתם תשמעו את זה ממני כל השנה. כל השנה תשמעו את זה. אני אקדח לכם. עד שתאמינו. זה אמת. זאת אמת לאמיתה. אנחנו מזכירים את זה כל הסליחות על הברית שאלוקים קראת עם אבותינו, על השבועה בי נשבעתי. כמה פעמים זה מוזכר בתורה? במיוחד הפרשיות האלה של בספר דברים. כמה פעמים זה מוזכר? אלוקים קראת איתנו ברית. הוא, אני פעם חשבתי. מי זה הוא הקדוש ברוך הוא? מה גודלו? גדול השם ומעולל מאוד לגדולתו אין חקר. אתה לא יכול אפילו לתפוס את הגודל שלו. לא, את מחשבה תפיסה בה. אבל אתה אומר, אל הגדול. אתה משבח אותו בגודל, אל הגדול, הגדול. אתה לא מסוגל לתפוס מה זה אפילו. אתה אומר, אני תמיד מצייר לעצמי את כדור הארץ, את מערכת השמש, כבר אני אף. את שביל החלב אני בכלל אף, 220 אלף שנות אור, ואת אנדרומדה, שזה הגלקסיה השכנה, בכלל, ועוד הגלקסיות, ואת היקום, אתה אומר, אני יכול בכלל לתפוס, אין חקר, אתה לא יודע אפילו מה זה, יותר גדול מזה. והוא קרץ לנו ברית, עם מי? איתנו. אנחנו. היה מי שאמר, יש יותר כוכבים בשמיים מאשר גרגירי חול על שפת הים. מישהו פעם עושה תחשיב לראות מה זה נכון. אז מי אנחנו? גרגיר? אבל אם הקדוש ברוך הוא, האין סוף ברוך הוא, החליט לקרות איתנו ברית, אז כנראה שאנחנו מצד אחד גרגיר, מצד אחד תחסרור מעט מאלוהים וכבוד והדר תאתרר. מצד המלאכים, מה אנוש כתזכרנו ואדם כתפקדנו. מצד הקדוש ברוך הוא ואהבה לנו, ותחסרור מעט מאלוהים וכבוד והדר תאתרר. אז אנחנו לא כמו המלאכים שאומרים, חבל לברוא עולם, מה האנוש כי תזכרנו, הוא לא שווה, הוא יחטא, גם אם הוא ילמד תורה בסוף זה,
הקדוש ברוך הוא העביר את המלאכים האלה מן העולם, אלה שלא היה להם אמון. אסור להיאחז בקליפה הזאת. קליפת המלאכים שאומרים האנוש. צריך להיאחז במה שבורא עולם ומתקן עולם, ותחסרו מעט מאלוהים, וכבוד והדר תיאטרו. זהו, השתדלתי קצת להמשיך לכם את אורו של הרב אליהו, את האור של הבן איש חי, את האור של רבי נחמן, שכמו שאמרתי לכם בתחילה, אם אתם לא נוסעים אליו, הוא יבוא לכם. אין מה לעשות, השנה רבי נחמן נמצא פה. יש מקום הרב. צדיקים יבואו לפה, כל הצדיקים יבואו פה. יבואו לפה, תנו לנו אור, יחזקו אותנו. יצמיחו בתוכנו את האור האלוקי. אחי ורע, אין לנו ברירה. חייבים. חייבים, חייבים. זהו. שיהיה לכם שנה טובה, שנה תוקה, שנה מבורכת. חזקו ואמצו מאוד. השם עליכם תחיו. אמן.